Scut. מכרמי יוסף. חילך שלווה בארמנותיים, יהי שלום בחילך שלווה, שלום עליכם, בארמנותיים, יהי שלום וחילך שלווה בארמנותיים, יהי שלום וחילך שלווה בארמנותיים, יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיים, יהי שלום בחילך שלווה שלווה בארמנותיך, שלום עליכם, יהי שלום עליכם, שלום בחילך שלווה בארמנותיך, יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיך, יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיך, יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיים, יהי שלום בחילך שלווה, שלום עליכם, ארמנותיים, יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיך, יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיך, שלום בחילך
שלום בחילך שלווה בארמנותייך יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך שלום עליך יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך שלום בחילך שלווה בארמנותייך שלום בחילך שלווה בארמנותייך יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך גדולה שמחה גדולה להיפגש גם נקדיש את הלימוד לכל מי שצריך קדשה הנה לי בהגיע יהי רצון שיהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך וואי בינתיים נראה יחסית בסדר יש את הלימוד גם לעילוי נשמת אבא של חברה טובה שנפטר היום מה שעכשיו הלוויה אבא של רבקה מקלס יעקב שמחה בן דוד וגם לי נשמת אבא של תהילה, שכתבתי את השם שלו, כן, לא אזכור אותו. תלתה, כתבתי את השם שלו. כתבתי אותו איפשהו. גדליהו חיים רפאל בן מזל. של גם תהילה, חברה יקרה, ולי נשמת יעקב ברנר בן מרדכי ודבורה בת מרדכי. לריפוי של אבא של בניה. שלום, לא זוכר את השם, המלא שלו,
שלום בן שרה, קרא לו, אבא של בניה, הקדוש ברוך הוא יודע. רפואה של שמואל בן אסתר, נטע בת ענת, עידן בן עמול היפה. כל אחד מוזמן גם כמובן להוסיף בליבו. ובעצם מה? בטח, תודה, תודה שביקשת. הנה, בואו נראה, ככה זה חזק מדי, לא? גם חזק. איך ככה? זה טוב? זה בסדר? נפלא. לא, זה גם מזכיר לי בעצם לא לצלול לתוך עצמי. אז תודה. ובעצם מה שרציתי לגעת בו הערב, ככה שאנחנו נפגשים במתנה מאוד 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 גדולה, שכל אחד מביא את עצמו, כל אחת מביאה את עצמה, וזה באמת מה שרציתי לדבר זה על עניין החיסרון. החיסרון זה חתיכת עניין. יש לו עניין לחיסרון. זה מה שרציתי ככה לגעת. אפשר להגיד שהחיסרון הוא כמו איזה מין בור כזה שנמצא, והוא וכל אחד פוגש אותו בצורה אחרת, את הבור הזה. אני יכול לדבר אותו, לצעוק אותו, לבכות אותו, או להגיד שהוא לא קיים, שזה גם דרך נפלאה לפגוש אותו, את החיסרון. יכול בעצם כל כך לסלוד מהביקורת או מהכאב, שאני בוחר ב... יכול בעצם לבחור בגישת חיים שהיא לא נוגעת בו. אבל החיסרון כשאני לא מכיר אותו, עוד יותר מפעיל אותי. בעצם החוסר היכרות שלי איתו מגדיל לי את הקיום שלו, מין דבר כזה מוזר. ככה הוא הכזה, הוא החיסרון. פלא גדול. הוא קיים בתוכי, והוא מפעיל אותי. הוא אומר לי לאיזה עבודה ללכת, עם איזה בן אדם להתחתן, מה לאכול היום, כמה לאכול היום. הוא מביא איתו את המצב רוח שמגיע אליי, המצב רוח הנחס, המכביד, זה מהחיסרון. וגם המצב רוח הגבוה המעיף הוא גם מהחיסרון. כן, זה מעליב לגלות את זה, מאוד מאוד מעליב לגלות שהחיסרון מתחבא לו במצבי רוח הגבוהים האלה, אלה שכבר אתה מכיר אותם, אתה אומר טוב. גם כשאני מכיר את החיסרון, אז עדיין יוצא שהוא כל כך עוצמתי בחיים שלי, שאני פשוט חושב רק עליו. הוא כל כך נוכח, וכמעט כל המחשבות שלי הן פשוט סביבו.
אם אני בתוכו, אם אני לא בתוכו, אם הצלחתי לקדם את החיסרון ולמלא אותו, או לא קידמתי אותו ולא מילאתי אותו. כשאני בעצם מגלה את החיסרון, אז בעצם התפילה העמוקה למצוא איזשהו מפגש חדש עם החיסרון. זאת התפילה, תפילה שאני ככה מעלה. מפגש חדש לגמרי עם עולם החסרונות. אין בן אדם שהוא בלי חיסרון, שהוא לא חווה חיסרון. אבל החיסרון הוא כל כך גדול שהוא מביא איתו כאב, עוד כאב, מביא איתו חרדה, מביא איתו בעלה קיומית על החיים. ובעצם מה שמתגלה, לפעמים החיסרון הזה זה משהו שאני מצליח למלא אותו, ולפעמים אני לא ממלא אותו. לפעמים הבקשה שלו הייתה נורא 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 ברורה וחזקה, אמרתי לו, טוב טוב, אני אביא לך את מה שאתה רוצה. אתם טיפה מבלבלים אותי, מכילה, אולי יכולים לשבת. תודה, תודה רבה. איזה צדיקים ככה יושבים. תודה רבה. ובעצם גם כשאני ממלא את הרצון של החיסרון הזה, את הצורך שלו העמוק של החיסרון, וגם אם אני לא ממלא את הצורך של החיסרון, איכשהו קורה איזה מין דבר מאוד מאוד מוזר, שאני לא מתמלא. לא מהבקשה הזאת, היא בקשת הפאניקה שהחיסרון הביא איתו. שלום עלייך. בקשת הפאניקה הזאת היא כל כך טוטלית, כל כך חזקה, היא כל כך עוצמתית. היא אומרת לי, כמו ילד כזה שנמצא בתוכי, אם רק תביא לי ככה וככה, אני אעזוב אותך בשקט, מבטיח לך. אני אומר לו, תקשיב, זה לא ייגמר בזה. לא, לא, זה ייגמר בזה, מבטיח לך. אתה מבטיח אבל, מבטיח, 100%. אתה רוצה שאני אשווה? לא, בסדר, מבטיח זה מספיק, אני אתן לך מה שאתה רוצה. אני נותן לו את מה שהוא רוצה, אם אני מצליח, ואני רואה שהוא עדיין שם. הוא רוצה משהו אחר, שוב פעם בפניקה. אני אומר לו, די, אתמול כבר עברנו את זה. אבל עכשיו זה פעם אחרונה, מבטיח לך. אני עכשיו באמת זקוק לדבר הזה. יש לי חבר שהייתה לו, רווקות מאוד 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 מאוחרת, ויש לי הרבה חברים כאלה, האמת. זאת אומרת, לפי התפיסה שלו הייתה לו רווקות מאוד מאוד מאוחרת, והוא אמר לי, כי זה עניין של תפיסה. רווקות מאוחרת זה גם, יש אנשים שאומרים שזה בגיל 12. 12 ועוד לא התחתנת. יעקב אבינו התחתן בגיל 84. אז זה עניין יחסי הכל. אבל הוא הגיע, הוא בעצם אמר, זהו, כשאני אתחתן, אז בעצם יהיה, אז אני אהיה בעצם בסוג של, תודה, מתן, אני שמע אתה. סליחה חברים, קיבלו על עצמם בזה.
תודה אחי. כשאני אהיה בעצם במקום שאני אמצא את האחת, אז אני פשוט אהיה שמח. אני יודע שאני אהיה שמח, ועד אז אני פשוט לא יכול להיות שמח. אני לא יכול להיות שמח עד שאני לא אמצא את האחת. כי אני בודד. אחרי זה הוא מצא את האחת. ואז הוא אמר לי, תשמע, מצאתי את האחת, ווואלה, איזה רווקות הייתה לי מדהימה. חבל על הזמן. אני עשיתי מה שיכולתי, זה היה פשוט מדהים. אתה יודע, אני באמת הייתי בן אדם בחירות מדהימה. אני היום בלי כל הדברים האלה, אני... אני כל כך הצטערתי שלא הקלטתי אותו. אבל... תודה. תודה רבה. אבל באמת ההקלטה הזאת היא, אני לא צריך אותה בשבילו, אני צריך אותה בשבילי. כי החיסרון הוא כל כך חזק, הוא כל כך עמוק, שהוא תלוי בשברים עמוקים, בפצעי ילדות, ואם נלך אפילו עוד יותר רחוק, בפצעי ילדות של אדם הראשון, ועוד לפני זה פצעי ילדות של בריאת העולמות, ממש ככה, פלא גדול. והמחובים האלה והפצעים והסדקים, הם נקראים עולמות, עולם החיסרון, עולם השבר, זה נקרא עולם כי זה פשוט עולם, כי כשאני שמה אני פשוט בעולם שלם שיש שם מושגים אחרים של טוב ורע, של אמת ושקר. ועולם החיסרון הוא כל כך חזק עד שאין לו התחלה ואין לו סוף. כשאני נוכח בתוכו אני מזהה שאין לו התחלה ואין לו סוף, הוא פשוט בלי גבול. כל מה שאני אתן לתוכו הוא לא יסבע, כי זה באמת לא הנקודה. כי באמת כשאני נמצא בתוך החיסרון הנקודה האחרונה היא למלא אותו. פלא גדול. כשאני נמצא בשאלה, בדרך כלל הדבר האחרון שאני מחפש זה תשובה, לפחות התשובה שאני חושב שאני מחפש. מובא בזוהר אמירה נפלאה על התחלת התיקון, התחלת הריפוי, וככה הוא מביא: עד לא הבו, עד לא הבו עמת קלה, לא הבו משגיחין אפין באפין. ככה הוא מביא: עד שלא היה עמת קלה משקל, לא הייתה התבוננות של פנים בפנים. המשקל הזה הוא נקרא החיבור שלי לעולם התיקון ולעולם הריפוי. כשאני מתחבר למטקלה, למשקל, אני בעצם מבקש לרפא את החיסרון הזה מזווית אחרת שנקראת פנים בפנים, או בלשון הזוהר הפין והפין, פנים בפנים. בעצם כשאני בתוך החיסרון אני לא ממש מצליח לראות פנים בפנים. מסתלקת ממני החוכמה הזאת, הבהירות הזאת של להצליח לראות פנים בפנים. אני במצוקה כל כך גדולה שהיא שואבת את האנרגיות שלי, ואני לא מצליח פשוט לראות את המציאות בנוכחות של פנים בפנים. בעצם הריפוי של החיסרון ריפוי יותר עמוק, כי באמת לגבי אותו חבר שהוא מעורר משהו מאוד מאוד מוכר בתוך הלב, הבקשה הפנימית הייתה בדידות והגדלת הלב להכיל אהבה. וכשהוא בעצם מצא את האהבה שלו מבחוץ, הוא גילה כמה הוא חסר אהבה מבפנים כדי להעניק אהבה לבחוץ הזה.
כמה פעמים אני מצליח לזהות בתוכי שאני מתגעגע לאהבה, וכשאני מגלה אותה, אין לי כלים אליה. אני פשוט לא מסוגל להכיל אהבה. כשבעצם בן אדם אחר מגיש לי אהבה, מרעיף עליי אהבה, מעניק לי אהבה, אני מרחיק אותו בשתי ידיים ואני אומר, אני לא יכול לקבל אהבה. כי אני בודד. הריפוי של החיסרון הוא אף פעם לא יכול להיות במחשבה הישנה שלי. כי המחשבה הישנה שלי היא נגועה באותו חיסרון. אין הבור מתמלא מחולייתו. הבור שלי והמחשבות שלי הם החול, הם לא יכולים למלא את החיסרון. זה פלא גדול. לעולם אין אפשרות שהמחשבה שלי הישנה היא תוכל לרפא את החיסרון שלי הישן. כי הם באים מאותו מקום. מאותו שבר. שבר לא יכול לרפא שבר. זה פשוט ככה. בשביל לרפא את החיסרון שלי, שנמצא בתוכי, שלום עליכם. אז הבקשה העמוקה שאני מבקש, היא לחפש אחרי המחשבה החדשה. בעצם מחשבה חדשה היא הפתעה. וההפתעה מביאה איתה ריפוי. המחשבה החדשה זה בעצם תפיסת חיים אחרת לגמרי על עולם החיסרון שאני נמצא בו עכשיו. כל חיסרון שאני שרוי בתוכו הוא גם החיסרון וגם הפתרון, הם מגיעים מאותו מקום, ממקום עתיק, ממקום שבור, ממקום עייף. מערכות זוגיות של כאב, הם רבים על אותו הדבר במשך שנים. ואם הם לא אנשים שרבים, אז הם רק מתווכחים על אותו דבר במשך כמה שנים. ואם הם לא אנשים שמתווכחים, אז הם רק מתמרמרים על אותו דבר במשך כמה שנים. עד שלא היה עמת קלה, המשקל, לא היו משגיחים פנים בפנים. הכוח של המשקל הוא בעצם תודעת חיים חדשה. שהיא מביאה בעצם, מביאה בעצם איזון מתוך המובן העמוק של האיזון, לא מתוך המובן שאני רוצה להיות בעצם באדם בלי חסרונות, שטחי ופלקטי. אלא איזון מתוך מלשון אוזן, מלשון מקום של הקשבה עמוקה לכל החלקים. תודה רבה, זה נשמה, תודה. וככה מובא, ושקל בפה לשרים וגבעות במוזניים. אחד מהנבואות בספר ישעיה על, על, על נבואות לעתיד, ושקל בפלס הרים וגבעות במוזניים. הפירוש של זה, יש פירוש עמוק, לא יודע אם מדעית הוא מסתדר, אבל פירוש כזה נפלא, שיש כמות שווה של בורות ובקעות ושקעוריות, מקבילה בדיוק לכמות ההרים והגבעות. פלא גדול. שהארץ, כדור הארץ, זה בעצם שומר אותו על איזון, זה שיש כמות בדיוק שווה, שקולה של שקעוריות ושל בורות קטנים או גדולים מול הרים גדולים וגבנונים כאלה שבדיוק משלימים את אותם שקעוריות. פלא גדול, איזה פירוש נפלא. ושקל בפלס הרים וגבעות במוזניים. זאת אומרת, אני רואה משהו כל כך לא מאוזן עם העולם, אני אבין שיש איזה איפשהו באיזה מדינה אחרת יש איזה בליטה על המקום הזה. זאת אומרת שכל שאלה עמוקה שיש לי מתחבא תשובה במקום אחר. וגם בתוך המשטח המדהים הזה שנקרא הלב, יש שרים וגבעות ויש בורות.
וכשאני בתוך הבור, אני לא מאמין שיש גבעה שיכולה להשלים את הבור הזה. הגבעה הזאת היא בעצם הבקשה של הנגטיב של אותו בור. פלא גדול. היא הבקשה שכמו שהייתי בתוך עומק הבור, שאני אעלה לראש הגבעה, בדיוק באותה צורה, ואני אסתכל על אותה סיטואציה. כמו שהייתי באותו בור, אני אעלה לגבעה מקבילה, ואני אצליח בעצם להסתכל מחדש על אותו מקרה ועל אותה סיטואציה. פלא גדול הדבר הזה. ושקל בפלא שרים וגבעות במאזניים. בעצם ככל שאני מבקש את הבקשה הזאת, אני בעצם מבקש שהחסרונות שלי, מבקש בעצם להתעמת מולם. אני מבקש שהם יפסיקו להנחות לי את החיים, יפסיקו להיות המדריכים שלי. כי כרגע החיסרון הוא המדריך שלי. החיסרון הזה זה שאני קם איתו הבוקר, והוא נותן לי את המצבי רוח הכבדים, המורידים. הוא זה שבעצם מורה לי איך להתנהל, איך לחיות. זוהר שבבריאת העולם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בהתחלה ספירה מעל ספירה, עוצמה מעל עוצמה, והכלים נשברו, כל כלי היה לבד, כל חיסרון היה לבד, והחיסרון פשוט החריב את עצמו בעצמו. זה מה שקורה לי בעצם כשאני נכנס כל כולי לתוך החיסרון. אני נמצא בתוך החיסרון, אני נמצא באשמה. הוא מכניס אותי לאשמה מאוד מאוד גדולה, לחרדה מאוד גדולה. אני פתאום מסתכל על צורת החיים שלי ואני אומר, החיים שלי לא אמורים להיות ככה. זה לא הגיוני. אני מסתכל ואני אומר, המציאות המציאות היא נגדי. אני לא מצליח לראות שיש גבעה שהיא בדיוק משוחחת עם הבור הזה שאני נמצא בתוכו. והגבעה הזאת היא משנה תודעה אחד גדול. היא בעצם מבקשת ממני להיות בשינוי תודעה משמעותי לגבי כל תפיסת החיים שלי. כי כל עוד בעצם אני נמצא, אני לא אהיה בשינוי תודעה, אני לא אוכל להיגאל. ממש ככה. בפסח יש עניין להיגאל, לצאת מעבדות לחירות. האמת שכל השנה יש עניין להיגאל, לא רק בפסח. לצאת מעבדות לחירות, אנחנו גם מזכירים את יציאת מצרים כל יום בתפילה, כי אנחנו רוצים לצאת מעבדות לחירות כל יום. זה לא מספיק לעשות את זה פעם בשנה. לצאת מעבדות לחירות זה מין עבודה, זה מין בקשה מאוד, מאוד לגיטימית. בפסח כתוב שבן אדם מספר ביציאת מצרים. הוא מתחיל לעבוד מחדש על הסיפור שלו. כל עד אני נמצא עם הסיפור הישן שלי, אז הוא בעצמו משאיר אותי בתוך מצרים, כי הסיפור הישן שלי הוא בעצמו מצרים. כשאני מתחיל לספר ביציאת מצרים, אני בעצם מתחיל לספר סיפור חדש לגמרי על החיים שלי. איזה פלא גדול זה. יש פלא גדול יש כמה מקצועות, אני פעם זכיתי להיות מספר סיפורים, לפני שהייתי מעביר שיעורים, זכיתי להיות מספר סיפורים, כן. לא נשאר מזה זכר. מה? סיפורים צ'יזבטים, כן, לא, לא, לא. וגיליתי שיש כמה
וכמה מקצועות שכולם בעצם עוסקים בלספר סיפורים. כשבן אדם מגיע למטפל, הוא בעצם מגיע למספר סיפורים. ממש ככה. הוא אומר לו, תשמע, אני אגיד לך מה הבעיה. קרה לי ככה וככה וככה וככה. חמישה דברים קרו לי. המטפל אומר, בטח שזה קרה לך. למה? אני אספר לך סיפור. זה סיפור של החיים שלך. ואתה אומר, בוא נה, אתה צודק. זה ממש מסתדר פיקס. אתה הולך אחרי זה למטפל אחר, הוא אומר לך, מה פתאום, זה סיפור אחר לחלוטין. זה ממש לא הסיפור של החיים שלך. כל אחד שוזר בעצם את כמות הבעיות בצורה אחרת לגמרי. פלא גדול. גם כשאתה הולך לרב, זה גם מספר לך סיפור. גם כשאתה הולך למורה, הוא מספר לך סיפור. והסיפור הזה, איך אני יכול לדעת אם זה סיפור אמיתי או סיפור לא אמיתי? סיפור אמיתי הוא מצמיח, וסיפור לא אמיתי ממשיך להכניס אותי לתוך הכאב של עצמי. פלא גדול, פלא גדול. בעצם הרלוונטיות בסיפורים זה לא אם הם קרו, אלא אם הם קורים. זה מה שהופך סיפור לאמיתי. פלא גדול. יש לנו מצווה לספר ביציאת מצרים. מדהים. בפסח אנחנו מספרים ביציאת מצרים, וכשאתה מספר באמת, אז אתה כל כולך מתחבר לאבן הספיר, אתה נהיה מתמלא באור, זה נקרא לספר. מדהים. כשבן אדם מספר, הוא פשוט מתחיל להעיר את כל הסביבה. מדהים. מדהים. התפילה שלנו זה להצליח לספר נכון את הבעיות שלנו, את החיסרון שלנו, את הכאב שלנו. ואיך אתה מספר? אז אם אתה עם המשפחה שלך, אז כתוב שמתחילים לעלות שאלות ותשובות. עושים המון המון שינויים כדי להתחיל בעצם בפסח. אנחנו בעצם ממש לא לקראת פסח. מי שישמע את השיעור הזה יחשוב שהתבלבלתי בתאריך. וגם האמת שהסיפור שלי שאני אספר לכם, שערה סיפרה לי, הוא על פסח. נפלא. מה? איך? תודה. ובעצם אז אם אני נמצא עם כמה, עם הילדים שלי או עם המשפחה שלי או עם החברים שלי, אז אנחנו שואלים אחד את השני. ואם בן אדם נמצא רק עם מישהו אחד, אז הם שואלים אחד את השני ועונים אחד לשני. ואם בן אדם נמצא עם עצמו, אז כתוב, אם אתה נמצא עם עצמך בפסח, בליל הסדר, אז אתה שואל את עצמך ואתה עונה לעצמך. מדהים. וככה נוצר סיפור חדש. זה עמוק. כי בעצם לשאול, זה גם בפסח אנחנו גם כן עושים הרבה הרבה שינויים שהם גורמים לשאלות. לשאול זה בעצם אומר, אתה באמת שואל? לשאול שאלה זה יותר עמוק מהתשובה. זה הרבה יותר עמוק מהתשובה. כי לשאול את השאלה זה מביא את התשובה. כשאני שואל את השאלה הנכונה, אז אני בעצם מאפשר לחידוש שיקרה לחיים שלי. התשובה הנכונה הזאת שמביאה את הריפוי, הסיפור הנכון, המחשבה החדשה, היא נקראת בפי מקובלים שם מה החדש. ככה זה נקרא, ככה המקובלים קוראים לעולם התיקון, שם מה החדש. למה הוא נקרא חדש? כי הוא חייב להיות חדש. כי ריפוי זה משהו חדש שמגיע. זאת אומרת, אנחנו יכולים להגיד שם מה החדש, ואנחנו גם יכולים להגיד לשם מה החדש. זאת אומרת, משמעות חדשה. כשאני שואל שם מה החדש, אני בעצם מקבל משמעות חדשה לכל סיפור חיי. זה פלא גדול הדבר הזה. כל עוד אני שואל את השאלה הישנה, אז אני עדיין לא ממשיך לחיים שלי את מה שנקרא המתקלה, המשקל. המשקל הוא בעצם מגיע, הוא קשוב לחיסרון,
והוא שוקל אותו, הוא לומד אותו, הוא מאזין לו, הוא מקשיב לו. קודם כל אני לומד את החיסרון שלי בחדש. כשאני, החיסרון שאמרתי לעצמי הוא חיסרון ישן, אני הולך איתו כבר כמה חודשים, אולי כבר כמה שנים. החיסרון החדש הוא בעצם אומר, אולי החיסרון שלי זה בכלל לא החיסרון שלי. אולי בכלל החיסרון שלי זה משהו אחר. כשאני מגלה חיסרון חדש בעיניים של משקל, אני ממשיך לו פתאום תבונה וחוכמה, שזה גם כן נקרא משקל. מה שמאפיין את המחשבות הישנות שלי, את החסרונות הישנים שלי, זה הרבה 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 פאניקה. גם אם אף אחד לא יודע את זה שאני בפאניקה, גם אם אני לא מראה את זה כלפי חוץ לאנשים, אני בפאניקה. כשאני פוגש את החיסרון שלי, אני בפאניקה שמה יהיה עכשיו? מה יהיה? זה פשוט לא יהיה. אני באמת מאמין לחיסרון הזה באמונה שלמה. אני לוקח אותו בשתי ידיים ואני אומר, טוב, אם אני לא אמלא לו את הדבר, אז יהיה נורא. ואם אני אמלא לו את הדבר, אז הכל יהיה בסדר. אני נמצא במקום עבודה, והחיסרון הזה אומר לי, תקשיב, אתה חייב לעזוב, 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 ככה. ברציפות, 200 פעם. אני אומר לו, אולי אני לא חייב לעזוב? לא, אתה חייב לעזוב. אתה חייב לעזוב. אתה מוכן רגע לנשום? לא, לא מוכן לנשום. תעזוב ואז אני אנשום. טוב, אני אעזוב. הרבה פעמים כשאני עוזב מתוך הפאניקה הזאת, אני מגלה שהחיסרון נהיה עוד יותר עמוק. כי לא הקשבתי לו. כי לא שקלתי שמה את הנקודה. לא הצלחתי להמשיך לשמה איזשהו משקל חדש. ערך חדש, משמעות חדשה. המשקל הזה הוא בעצם מבקש ממני להמשיך לתוך החיסרון שלי מחשבה חדשה שהיא משקיטה אותו בעומק. אני מבין שעד שאני לא אנשום לתוך החיסרון הזה, אז אני לא אצליח למלא אותו. מובא שעיקר הפירוד שיש לנו, עיקר הכאב שיש לנו, עיקר החיסרון שיש לנו, הוא מתבטא ביסוד אש. יסוד אש, הצמה הזאת. ועיקר הריפוי הוא מגיע מיסוד רוח. רבי נחמן הוא מביא עצה נפלאה, שבכל חיסרון לפני שאני בא לתקן אותו, אני קודם כל צריך לנשום אותו. להמשיך נשימות לתוך החיסרון הזה. כל עוד אני לא נושם לתוך החיסרון הזה, הוא בפאניקה של אש, של מדורה, של שריפה. ברגע שאני מתחיל לנשום לתוך החיסרון הזה, אני בעצם אומר, יש פה המון דברים נסתרים בתוך החיסרון. אם אני לוקח חיסרון אחד ואני מתחיל לנשום לתוכו, אצלי בדרך כלל קורה שאני מתחיל לפקוט. ככה ישר. אני גם קצת בן אדם בכיין. אז אני ישר מתחיל לפקוט. אבל כשאני נושם כמה וכמה זמן, אז גם פתאום אני מקבל רעיונות חדשים ויצירתיים על גבי אותו חיסרון. הנקודה היא כמובן לפקוט אותו ולכאוב אותו, יש בזה עניין. יש בזה עניין. לפעמים כשאני מעיז לפגוש את החיסרון שלי, אני צריך לפקוט אותו תקופה ארוכה. אבל כשאני פוגש את החיסרון, יש עוד עניין, שזה להמשיך לו יצירתיות. זה נקרא להמשיך לו שם מה החדש. השם מה החדש זה בעצם תודעת חיים חדשה של איך אני מבקש לחיות היום, קודם כל. קודם כל היום. יש לי את החלומות שלי לגבי החיים, אבל החלומות שלי נגועים לחלוטין, כי אני חולה מתוך החיסרון שלי. לדוגמת משל העניין, בן אדם שמרגיש שהחיסרון שלו זה רכב, מכונית, אז החלום שלו לעוד 10 שנים שיהיה לו 20 רכבים.
כן, זה ימלא לנו את החיסרון בגדול. אבל ככה אני יודע שעדיין גם החלומות שלי והעתיד שלי, הרצון שלי של העתיד לבוא, הוא בכלל לא בשיח עם החיסרון. אין השגחה של פנים בפנים. השגחה של פנים בפנים זה שהריפוי והחיסרון, אני מצליח לשדך ביניהם. פלא גדול. כשאני מצליח לשדך בין הריפוי והחיסרון שבתוכי, אז אני מתחיל בעצם להמשיך רפואה חדשה לעולם שלי. הריפוי לא יכול להגיע בלי הפתעה. אם אין שם הפתעה, לא יהיה שם ריפוי. כי הפתעה היא בעצם אומרת שבאמת הופתעתי. זאת אומרת, אני מקבל תשובה שהיא הפתיעה אותי, שהפילה לי את הלסת למטה, שצניחה לי את הלשון, שהעיפה לי את הגבות מחוץ לראש, כמו בסרטים המצוירים. איזה מדהים זה. רק אז אני יודע שיש עכשיו התחלה של ריפוי לחיסרון. כל עוד אני בעצם נמצא במחשבה ישנה, אז אני יודע שאני עדיין נמצא עם אותו חיסרון, ואני מנסה למלא את אותו חיסרון באותו חיסרון, ויכול להיות שזה יעזור לי, אבל זה לא ירפא את החיסרון. יש בעצם מאחורי כל חיסרון יש כאב. יש את העניין הספציפי שאני צריך לפתור אותו, אבל יש חיסרון עמוק. בן אדם צמא לילדים, ואז יש לו ילדים ואומר, וואו, מה הולך פה איתם? מה זה הדבר הזה? בן אדם צמא לאישה או לאיש, וכשהם מגיעים, אז הוא אומר, אני עדיין בודד בפנים. בן אדם צמא לפרנסה, וכשהיא מגיעה, אז הוא לא נהיה שמח יותר. כל הדברים האלה, האמת שהם משמחים מאוד, הם נפלאים מאוד, וכנראה גם כן חלק מהעניין שלי יהיה למלא אותם, אבל לא כשאני מונח בחיסרון בצורה כזאת. כי הדבר המוזר הוא שדווקא כשאני בתוך החיסרון, אני לא אוכל להעריך את הפרנסה שלי ולא את הילדים שלי וגם לא את הבת זוג שלי ואת הבן זוג שלי, כי החיסרון שלי יכול להכיל רק את החיסרון, וזהו הכי טוב ולהיות חסר. אני מתגעגע ומתגעגע ומתגעגע, ואז אני מוצא, אני אומר, אוי, אני לא טוב בלמצוא דברים, אני יותר טוב בלהתגעגע לדברים. אני אלוף בלהתגעגע לדברים, אני אומן בזה, אני בוכה את זה, אני מלנחולי על זה, אני מאשן את זה, אני שותה את זה, אני ישן את זה, אני כועס את זה, ואני בלתי נסבל עם זה. זה הדרכים שלי ליצור, אני נהייתי מאסטר בגעגועים. אבל אני לא מכיר כל כך תודעת חיים של מציאה. בעצם תודעת החיים של מציאה היא מגיעה מתוך תבונה חדשה לגמרי על כל המתרחש. כל אחד מהחסרונות האלו הם בעצם חיסרון שמבקש תשומת לב אמיתית. הרבה מהחסרונות שלנו הם בעצם גם חסרונות חברתיים. החברה בעצם נתנה לראש שבלי הדבר הזה אני לא אהיה בן אדם נורמלי, אני לא אהיה בן אדם סטנדרטי, אני לא אהיה בן אדם שלם, אני אהיה בן אדם לא לעניין, פשוט לא לעניין. וזה יכול לאכול אותי מבפנים עד שאני לא אעשה שלום עם החברה. יש פסוק בדניאל, יהיב חוכמה לחכימין, נותן חוכמה לחכמים. זה מין כלל מאוד מאוד עמוק שמובא בספרי החסידות,
וגם כלל קצת מתסכל, שהבורא הוא נותן חוכמה לחכמים, והוא נותן כסף לעשירים, והוא נותן שמחה לשמחים. אתה אומר, ריבונו של עולם, מה נסגר? איזה מין מתקלה, תגיד לי, מה פה מאוזן בתוך המתקלה הזאת? העשירים נהיים יותר עשירים, השמחים נהיים יותר שמחים, החכמים נהיים יותר חכמים, ואני נשאר שם מחורבש באיזשהו מקום. אז על איזה משקל בדיוק אתה מדבר? וזה מין כלל שהוא יכול להיות מאוד מאוד מתסכל, אבל הוא גם משמח. המשקל הזה אומר שחיסרון לא יכול להתמלא מהחיסרון. בשביל למלא חיסרון, אני חייב למצוא את נקודת הריפוי כדי להמשיך אליה רפואה. אני חייב למצוא את ההר שהוא כנגד אותו חיסרון. ורק כשאני אסכים לעמוד על ההר הזה, אני אוכל למלא את החיסרון. כל עוד אני שקוע בתוך החיסרון בעצמו, אין לי דרך למלא אותו. אם אני בעצם בתפיסת עוני, ואני אקבל את כל השפע שבעולם, לא יהיה לי איך להחזיק אותו. אם אני בודד ואני בתפיסת בדידות, אני יגיע אליי בעצם החבר שלי, הבן זוג שלי, הבת זוג שלי, ולא יהיה לי דרך להישאר איתו, כי כל הקרקע היא קרקע בודדה. כל הקרקע היא קרקע בודדה. אני מבין שבעצם מתוך הקרקע הבודדה אני צריך להיות שם, אבל אני גם צריך להמשיך הלאה. נותן חוכמה לחכמים, זהו המשקל. דווקא זהו המשקל, כי בעצם אם הוא ייתן את החוכמה ללא חכמים, החוכמה שם היא פשוט לא יהיה לה מקום לשבת בתוכו, לא יהיה לה בעצם קרקע להיות בתוכה. בעצם זה כלל עולמי, כלל של הבריאה, שהחוכמה יש לה מקום לנחות, אז היא תהיה שמה. יש לי בעצם את היכולת לכאוב את הכאב מתוכו ולכאוב את הכאב מחוץ אליו. כשאני כואב את הכאב מתוכו, אני בעצם מזדהה עם הכאב. אני לומד אותו, אני מתפלל עליו, אני בוכה אותו. אני יכול לצעוק אותו. זה נקרא לכאוב מתוך הכאב, וזה דבר חשוב מאוד. אבל אחרי זה יש לי מסע שלם לכאוב מחוץ לכאב. זאת אומרת, אני יוצא ממנו לחלוטין, אני נפרד ממנו, כאילו אנחנו שני אנשים שונים, ורק אז אני מתחיל תהליך חדש של חיפוש מתוך מקום שהוא כבר לא מאיים עליי. הכאב הזה הוא לא הופך, אני בעצם משאיר אותו בצד אחר של החיים שלי, שהוא לא האיום על הרגשות אשמה שלי, הוא לא האיום על הקיום שלי. אני אומר לו, שמה, האמת שגם אם אתה לא תתמלא, זה יהיה בסדר, אני לא אמות, האמת. קודם כל, אני לא יכול לחיות ככה, במציאות שאתה זה התנאיה לחיים. אני מחפש קודם כל חיים כחיים, ואחרי שאני מוצא את החיים כחיים, אז אני יכול להתחיל לעסוק בכאב. אני שומע את הכאב, האם זה כאב של בדידות, או של חיסרון גשמי, או של חיסרון רפואי, חס וחלילה. כל החיסרונות האלה הם חיסרונות קשים מאוד. ואני אומר, אתה לא התנאיה לחיים. קודם כל אני חייב לחיות, כמו שקודם כל אני חייב לנשום. אני לא הולך להפסיק לנשום עד שאני לא ממלא אותך. אני הולך כן להתחיל לחיות עד שאני ממלא אותך. כי להפך, ככל שאני יותר חי, תהיה לי יותר לגיטימציה למלא אותך. פלא גדול. החיסרון, בעצם כשאני נוגע בתוך החיסרון, בתוך הכאב, זה נקרא תפילה. אני נמצא בתוך הכאב, ואני עוד לא מצליח בעצם להסתכל שם בזווית אחרת, אבל אני מסכים לכאוב את זה. אני מסכים, התפילה הזאת היא גם תפילת פרידה. כשאני יוצא מתוך הבור ואני מגיע לגבעה, אני מגיע לעולם התורה, מלשון מורה לי את הדרך. היא מגלה לי בעצם מחשבה חדשה. סולו סולו פנו דרך. סולו זה מלשון מסילה. אני מחפש מסילה חדשה.
שהיא מפנה לי את הדרך מכל הפסולת של הרעלים והחסרונות והכאב שמשאירים אותי בתוך הבור של עצמי. יש לנו את התפילה הזאת לקבל את ההנחיה מתוך מחשבות חדשות, שם מה החדש, מתוך מחשבה שהיא מפתיעה אותי לגבי החיים. אספר לכם את הסיפור שהרה סיפרה לי, סיפור נפלא, סיפור פלא, ליל הסדר. כמו שאנחנו יודעים שאנחנו עכשיו ממש לקראת ליל הסדר. עוד כמה חודשים זה בא. מסופר על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שהוא מככב בדרך כלל או בתקופות האלה של ליל הסדר או בתקופות של ימים נוראים. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב פעם אחת הוא עשה ליל הסדר בבית, והוא באמת עשה את ליל הסדר עם כוונות מאוד מאוד עמוקות, מחשבתיות נפלאות, שבכל כוונה היה רמז עצום וסודי. והוא סיים את הסדר ממש לקראת בוקר, והיה נורא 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 מרוצה מעצמו. אמר, וואו, איזה ליל סדר עשיתי, משהו מדהים. והוא ממש מתמוגג, כי בעצם בכל נקודה בסדר הוא ממש כיוון כוונה מאוד מאוד עמוקה. ואז הוא שמע איזה קול פנימי משמיים, והקול הזה אומר לו, רבי לוי יצחק, שמע, אתה מתלהב, אבל אתה לא עשית סדר ברמה שהוא כמו ליל הסדר שעשה חיים שואב המים. חיים שואב המים, נשמע גם חרוז. רבי לוי יצחק אמר, וואו, מה זה הסדר הזה שהוא עשה? הוא לא, אתה לא הצלחת להגיע לחלק קטן מהכוונה העמוקה של חיים שואב המים. שואב, כן, פלא גדול, אין כמו חיים שואב המים. אמר, אני לא יודע מי זה. אמרו לו, בקרוז הזה הוא גר שם ושם, לך תברר. טוב, אמר לתלמידים שלו, תשמעו, אתם חייבים ללכת לחיים שואב המים ולהביא אותו לפה. אמרו לו, טוב, נתן להם כתובת, אפשר להיכנס, חברים, אתם יכולים להיכנס, תרגישו חופשי. אני רואה שם צלליות מאחורי הדלת ככה מהססות, אתם יכולים להיכנס. שלום עליכם, איזה חברים, הגעתם בדיוק בזמן, עכשיו התחלנו. ערב טוב. הנה, שלום עליכם, זה כיף שבאתם. סיפרנו על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, הוא מנסה לברר את הכוונה העמוקה של חיים שואב המים. טוב, החסידים מגיעים לבית של חיים שואב המים, דופקים בדלת, פותחת את הדלת אשתו של חיים, אומרים לה, תגידי, פה גר חיים שואב המים? זה בעצם הבוקר של פסח, היא אומרת להם, כן, פה הוא גר. אפשר לדבר איתו? אומרת להם, לא, וואלה, אי אפשר לדבר איתו. למה? כי הוא ישן. אמרו לה, זה משהו ממש חשוב, אפשר להעיר אותו? לא, אי אפשר להעיר את חיים. למה? חיים שתה הרבה. אמרו לה, טוב, אבל מבחינתך יש לך התנגדות שאני אנסה להעיר אותו? אמרו לה, תשמעו, גם אם תנסו להעיר אותו, זה לא יעזור לכם, הוא לא יגיע לרבי לוי יצחק. אז הם אמרו לה, אנחנו רק ננסה. היא אמרה, אין מצב שהוא יזוז, הוא לא במצב שהוא יזוז. אני מכירה אותו אחרי לילות כאלה, הוא לא יזוז. טוב, בקיצור, הם מתחילים לדחוף את רבי חיים שואב המים. הוא ככה אומר, מה קרה? מה אתם רוצים? מסתכל, רואה כל מיני חסידים מוזרים, מסתכלים עליו. ומנסה, אומר, זה חלום, זה חלום, אני חוזר לחלום אחר. מסתובב ומנסה לישון שוב פעם, והם מעירים אותו, אומרים לו, לא, לא, אתה חייב להתעורר. אומר להם, אני ממש לא חייב להתעורר. אומרים לו, תקשיב, אתה חייב להתעורר, רבי לוי יצחק רוצה לראות אותך. והוא ממש אומר להם, אני לא מסוגל ללכת, סליחה, אם אתם רוצים תיקחו אותי. טוב, תפסו אותו ארבעה חסידים, שתיים הידיים, שתיים הרגליים, והוא פשוט ישן שם. הביאו אותו לרבי לוי יצחק ושמו אותו לידו, והוא לאט לאט מתעורר. הוא באמת מבין שזה לא חלום. רבי לוי יצחק ניגש ואומר לו, תקשיב רבי חיים, אני חייב לשאול אותך שאלה. תגיד, כשעשית בדיקת חמץ, הייתה לך איזה כוונה מיוחדת שעשית שם? אתה יכול לגלות לי איזה כוונה עשית בליל בדיקת החמץ? הוא מתחיל ככה
בהדרגה, לפני שהוא מגיע לליל הסדר. אז הוא מסתכל לצדדים, מנסה להיזכר, הוא אומר לו, שמע, היה לי יאה, היה לי יאה, והייתה לי נוצה, ואני אספתי, כן, אני עכשיו נזכר, כן, אני מצאתי חמץ, ושמתי אותו ביאה. כן, זה מה שהיה בליל בדיקת החמץ. היה לי יאה, ומצאתי חמץ, ושמתי אותו ביאה. הוא אומר לו, ומה כיוונת? כיוונתי למצוא את החמץ, ומצאתי אותו. שלום עליכם. ערב טוב, חברים. כיף לראות אתכם. שלום עליכם. ערב טוב. הגעתם בדיוק לסיפור. טוב, רבי לוי יצחק ממשיך, והוא אומר, טוב, שמע, יש לי אז, אז אוקיי, תגיד, יום אחרי הליל בדיקת חמץ, היה את הביאור חמץ, ששורפים את החמץ, אתה כיוונת איזה משהו מיוחד בביאור חמץ? אומר לו, הביאור חמץ, הביאור חמץ, יום, לא ביארתי את החמץ. שכחתי מזה לגמרי. אומר, אתה ממש, וואי, אני אפילו יודע איפה הוא נמצא, אני יודע איפה החמץ שלי נמצא, אני השארתי אותו בבית תחת למדרגות שם. עכשיו שאתה אומר לי, אני ממש נזכר שלא שרפתי את החמץ השנה. אוי, איי, איי, איי. טוב, רבי לוי יצחק מבין שזה באמת משהו רציני. הוא משחזר את מה שאמרה לו הבת קול, הקרוז הזה, שהסדר שהוא ערך לא מגיע למרגלותיו של חיים, שואב המים. אומר לו, שמע חיים, אני חייב לשאול אותך שאלה. איך היה לך ליל הסדר? מה היה לך שם? איזה טיפוס מדהים, חיים שואב המים. אז הוא אומר לו, שמע, טוב, אני אספר לך את הסיפור. אני אגיד לך את העניין. אני אגיד לך, אני אחרי כבר כמה שנים שאני עורך ליל הסדר, וסיפרו לי לפני שנתיים שיש עניין לא לשתות וויסקי בליל הסדר. לא ידעתי את זה. ובכלל, יין שרף עם כל מיני חיטה ושעורה. אז פשוט אני כל כך נלחצתי מזה. בערב פסח, זאת אומרת שהגיע היום שלפני ליל הסדר, כל כך נבהלתי מזה. חישבתי כמה ימים יוצא כל הסיפור הזה של פסח, הבנתי זה שבוע. אז שתיתי כמות של שבוע ימים של כל מיני משקאות משחרים. פשוט שתיתי אותם, וגם האמת שכנראה בגלל זה שכחתי אחרי זה לשרוף את החמץ. אבל אתה מבין, זה פשוט כל כך הביל אותי העניין הזה של השבוע שלנו לא להיות ככה במשהו שאתה יודע, בן אדם רגיל אליו. אז פשוט הכנתי צידה לדרך, זה הכל. ואז נרדמתי. אשתי העירה אותי בעצם בליל הסדר, ואמרתי לה שאני רוצה לישון. היא אמרה לי, חיים, אתה עושה לנו סדר. אמרתי לה, תקשיבי, אשתי, נשמה, אני לא יכול לעשות סדר, אני לא יודע איך עושים סדר. אני לא בעניין כל כך של לדעת איך לעשות סדר, וגם אבא שלי לא היה בעניין, אז אני גם אין לי... אבל היא הפצירה בי מאוד, ואני מאוד אוהב את אשתי. אמרתי לה, תקשיבי, פתאום ראיתי את כל ה... שערכה שולחן עם מצות ועם יין והיו שם קרפס ומרור וכל הדברים האלה. אמרתי, טוב, האמת יש לי הרבה מה להגיד לך. דעת מה יש לי הרבה מה להגיד לך? אני אגיד לך, יש לי משהו להגיד לך. דעת משהו? בני ישראל היו עבדים ואלוהים הפך אותם לאנשים חופשיים. אומר לה, ווואלה, גם אנחנו עבדים וגם אותנו אלוהים יהפוך לאנשים חופשיים. עכשיו בואי נאכל. ואז ישבנו, פשוט אכלנו מלא מצות, מלא בשר, איפשהו העפנו גם מרור, קרפס, ביצים, הורדנו המון כוסות של יין, ובאחת מהכוסות של היין פשוט הרמתי את הכוס ואמרתי, ריבונו של עולם, זה לחייך. זה לחייך. ואחרי שעשיתי את הלחיים הזה, אני חושב שזה היה בכוס השביעית או התשיעית שזה היה ששתיתי, אז המשכנו עוד לשתות, אשתי ואני, והתעוררתי בעצם פה לפני כמה דקות. זה מה שהיה בליל הסדר.
אז רבי לוי יצחק הוא באותו רגע הבין שיש משהו, יש איזה מתנה בחופשיות הזאת המחשבתית של רבי חיים שואב המים, שהוא יודע כנראה מאיפה לשאוב את המים. איפשהו בתוך החופשיות הזאת, בתוך עם היעה, עם החמץ שנשאר על המדרגות או מתחת למדרגות, וחוסר האשמה הטוטלי שיש לחיים שואב המים, וחוסר הרגע אחד אולי אני לא בסדר של חיים שואב המים, וחוסר של איזה לא לעניין אני, כי אני לא יודע לעשות ככה וככה וככה, אלא השלמה מוחלטת של חיים שואב המים, הוא הצליח לעשות סדר של חירות אמיתית. וגם אני מצטרף לבקשה הזאת להבין שהחיסרון שלי הוא לא במקרה. יש גבעה שמחכה לו ומשוחחת איתו. הם רק צריכים להשגיח פנים בפנים. ואז אני אוכל לשקול במשקל חדש את כל הסיפור. מחשבה חדשה. ברגע שיש את הפנים בפנים, נוצר זיווג. זיווג זה בעצם אומר הפריה חדשה. הפריה הדדית. כל עוד אני בתוך החיסרון, אין שם הפריה. אין שם הפריה, אין שם תיקון. אין שם ריפוי. כשבעצם החיסרון הוא מגיע לנקודה שלו, למקום שלו, הוא פוגש את הריפוי מתוך הנקודה שלו, ואז נוצר איזה מפגש חדש שנקרא פנים בפנים, ואז דברים חדשים קורים בעולם. לשם מה החדש מגיע? בקשה חדשה מגיעה, רפואה חדשה מגיעה, תפילה גדולה שהחסרונות שלהם יקבלו את הפנים הנכונות, פנים בפנים. ליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים מליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים שר ליבי בשחוק לאחי, טוב לראות אותך מתאר נפשי בצליל וצבע שירתה שלי מהטבע שר ליבי בשחוק שר ליבי בדמע תודה רבה נפשי לטוב שמשמור אותך בצליל וצבע שירתה שלי מהטבע שירו נא אחי ביחד את אביב הגיע חלף הפחד שירו נא ביחד שירו אחיותיי ביחד את אבי בגיע חלף הפחד שירו נא ביחד ראיה תודה רבה מליבי בוקע זמר אך מים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים ליבי בוקע זמר אך כמיים מסתחרר ואף לא קל כנפיים נשר בשמיים שר ליבי בשחוק שר ליבי בדמע מתאר נפשי צליל בצבע שירתה שלי מטבע שר ליבי בשחוק שר ליבי בדמע מתאר נפשי צליל בצבע
שירתה של אמא טבע. שירו אחיותיי, שירו נביא אחת, את אביב הגיע חלף התחת, שירו נביא אחת. שירו נא אחי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד, שירו נא ביחד. מליבי בוקע זמר רך כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר רך כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. שירו נא אחי, שירו נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד, שירו נא ביחד. שירו אחיותיי, נא ביחד, את אביב הגיע חלף הפחד, שירו נא ביחד. מליבי בוקע זמר רך כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. מליבי בוקע זמר רך כמיים, מסתחרר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. שר ליבי בשחוק, ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל בצבע, שירתה של אמא טבע. שר ליבי בשחוק, שר ליבי בדמה, מתאר נפשי בצליל וצבע, שירתה של אמא טבע. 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 שירתה של אמא טבע.
Thank you.